כמו ששופט במשחק כדורגל, הוא צריך להסתכל על 22 שחקנים. וכל הזמן לראות אם אחד מהם מנסה לעשות פאול ולעוות את המשחק ההוגן, אז הוא צריך עם יכולת קשב וריכוז ל-22 אנשים. אוקיי. כשאתה יושב באוצר, אתה צריך את אותה יכולת קשב וריכוז, רק לא ל-22 אנשים, אלא לאלפי תהליכים. ואתה צריך לגלגל אותם בראש. כל הזמן, כל הזמן, יש לי את היכולת הזאת. לכן כל כך הצלחתי באוצר, כן, זה כל כך תפור עליי, ומצד שני, אם זה לא, אין לך את היכולת הבין-אישית הזאת, או האישית הזאת, ואין לך גם את הידע, אתה רחוק לא תגיע באוצר, אתה תהיה טפט. יקראו לך שר אוצר, אבל אתה לא באמת משפיע על שום דבר, כלום. עד כמה נכונה אמרה שבסופו של דבר הפקידים הם מי שמנהל את, את השרים, לצורך העניין, הם מי שמושך בחוטים? או ש... זה, כי זה... היית גם שם, היית... נכון, במסך. אבל זו אמירה לא נכונה. מתי הפקידים יכולים לנהל את השרים? בשני מצבים. מצב ראשון, כשהשרים רוצים שהפקידים ינהלו והם יסתתרו מאחוריהם. בואו נספר לך סיפור. היו לא מעט מקרים בשנתיים שעבדתי עם נתניהו, שסיכמתי איתו שאני עושה משהו שהוא מודיע שהוא מתנגד ושאני כביכול כפיתי עליו, כדי שהוא יוכל להסתתר מאחוריי. לא פעם, לא פעמיים. אבל אם הוא לא היה מסכים באמת, לא יכולתי לעשות. אז הרבה פעמים השרים מעדיפים להסתתר מאחורי הפקידים כדי שהם יוכלו להגיד לא אני, לא ידעתי, הכריחו אוקיי, אותי, מנעו הבנתי. ממני. כן. מאוד נוח להם. למשל, הם לא רוצים לריב עם איזה טייקון, אז הם אומרים, אה, היועץ המשפטי לא נתן לי. קדחת. כן. זה מצב אחד. מצב שני, שאין להם מושג מה לעשות. וכשאין להם מצב, מושג מה לעשות, אין ואקום. אז הפקידים נשאבים כדי לקבל החלטות להחליט לעשות או להחליט לא לעשות במקומם. אבל כשיש שר אוצר שמבין, יודע ונחוש לעשות, הוא מנהל. אף פקיד לא יכול להזיז אותו מילימטר. גם לא יכולים לעבוד עליו. עכשיו, אם השר לא יודע, לא מבין, לא רוצה לעשות, אז גם הפקידים יכולים לעבוד עליו, או שהם נשאבים לוואקום הזה שנוצר, ואז אתה חושב שהפקידים מנהלים. זה כמו המריונטה. כן. אתה רואה את הפקיד, <laughs> אבל <laughs> אתה <laughs> לא <laughs> רואה את מי שמושך מאחוריו. <laughs> כן, לגמרי.